למרות ההתפתחות הטכנולוגית האדירה שנעשתה במעבדה לאלקטרוניקת הספק בראשותו של שמואל, אנחנו עדים לצערי להידרדרות מחפירה בתחום של טכנולוגיית עשיית הקפה. ואני אסביר את עצמי. היום אנחנו נאלצים לעשות קפה בטעם אולטרסגול ממכונה חשמלית. בעבר עשינו קפה גם ממכונה חשמלית, היה קצת יותר טוב, אבל היה לו טעם של סיני. עוד לפני כן עשינו קפה מקומקום חשמלי. קפה היה לא רע, אבל היה לו טעם של לבנית. אבל הדבר האמיתי זה קפה שעושים כמו שצריך. פינג'אן, גזייה, קפה עולה 3 פעמים. סוכר מוסיפים אחר כך, טכנולוגיה שעוברת מאב לבן, מפרופסור לסטודנט, במשך שנים. זה קפה אמיתי. קפה חם, שחור, מעורר. לבריאות. לחיים. אנחנו נמצאים כאן במעבדה לרובוטיקה אוטונומית.